סאונדבק. כדי שבסוף יוכלו לראות, זה משחק מאוד פשוט, 10 קלפים גדולים, בסדר? שפל שפל, זה תערבב את הקלפים, תבדוק את הכסף, תראה שזה... כן, כן, דרך אגב, אם הייתי שואל אותך רק כדי לראות איך אתה חושב, תבדוק את $100, בבקשה, אתה גם נראה אדם ברמה מאוד גבוהה, בבקשה, הדס. את נראית לי, תלכי עם הכסף הביתה אחרי זה. זה $1 החדש, זה $100 החדשים, מזמן לא הייתם בארצות הברית, נכון? אבל לא נורא. אם הייתי מבקש לך לחשוב על צבע דרך אגב, איזה צבע היית חושב? יפה מאוד, קח את זה, תפתח את זה, זה תגיד בגדול, אתה שינית, נכון? היה לך צבע אחד, ואז אמרת אני אדפוק אותו, אני אחשוב על צבע אחר. הוא בהתחלה חשב על אדום, ואז הוא אמר לו, שנה נדפוק אותו על כחול. בגדול, מה כתוב שם בכדור הזה? תחזיק את זה ככה, ואז הם ידעו למחוא כפיים. מצוין, אוקיי. שפל, שפל, שפל. שפל זה תערבב. אתה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, $1,000. שים אצלך בכיס, לי אסור לשחק בקזינו, אתה יודע? רק בארצות הברית, באירופה מותר לי. תן לי 5 קלפים, מלמעלה, למטה, קדימה, אחורה. עם אחד אחרי השני. עם היד של... אחד אחרי השני, על היד שלי. אחד, מלמעלה, למטה, מה שאתה רוצה. עם היד שלך תהיה יותר טובה מהיד שלי. אתה הולך הביתה עם עם $1,000, בסדר? עכשיו, במשחק פוקר, אפשר להחליף קלף 1, 2 או 3, בגלל שזה סייביר, אתה יכול להחליף גם 4 או 5, כמה אתה רוצה להחליף? 1, 2, 3, 4 או 5. בהתחלה אנחנו נעשה את זה במקריות, מה שנקרא, ב2, תעמוד פיקח. תן לי 0, 2 שאתה רוצה, זה יהיה הרבה יותר פשוט ממה שחשבתי, תן לי 0, 2 שאתה רוצה, בהתחלה בלי לראות, ככה אנחנו נעשה את זה יותר מכובד, תראה לקהל וגם לחבר'ה שהגיעו מצוותא. בוא תראה לי מה יש לך. אס, אס, אס. 3 אסים זה לא רע, אבל בוא נראה מה אתה נתת לי. 3 מלכות ו2 עשיריות, קוראים לזה פול האוס, שזה טיפה יותר. אוקיי, אני אתן לך עוד הזדמנות, כי הוא נראה לי מורחב, הוא בונה על $1,000 האלה. אז בוא תערבב עוד פעם, אבל אתה יודע מה, לפני זה, בוא תראה לי איך אתה מחזיר את הכסף למקרה שתפסיד שוב. לא שאני לא סומך עליך, בסדר? אבל לא, תספור שטר אחרי שטר, כמה שיותר מהר, כי אני סגרתי עוד מופע בסוף נובמבר. מהר, בסדר, נשאר לנו רק עוד 80 שעות. לא, אחד אחרי שני אצלי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לא. אוקיי, הוא צריך את הכסף, כנראה עשו לו איזה... תשים את זה בכיס, לא נורא. זה אני... תערבב את הקלפים, שימו לב, הוא מערבב, הוא מחלק, הוא עושה את כל ההחלטות, אבל אתה תפסיד. אתה יודע למה? כי אני עושה לך פה פסיכולוגיה הפוכה. הרבה אנשים אומרים פסיכולוגיה הפוכה, ואז אנשים אומרים, זה פסיכולוגיה הפוכה. אתם יודעים, זה חלק מהקשקשת להגיד, לא, זה לא זה, זה זה, ואנשים נעצרים בכיוון הזה. 5 קלפים, מלמעלה, למטה, מה שבא לך, אדוני. אם אתה תפסיד עכשיו, אנחנו עושה את זה עם הפנים למעלה, בסדר? אתה הרבבת, אתה חילקת, אתה עשית הכל. אם אתה מרוויח, אתה הולך הביתה עם $800. תראה להם בבקשה מה יש לך, אם היד שלך יותר חזקה, אם אתה מפסיד. הפעם יש לי זוג מלכות, זוג 10, ומה יש לך? זוג אס. כן, אני מכיר את המשחק, הפסדת. בוא נעשה עוד פעם אחת, תזכיר לי את שמך בבקשה. יואב, מאיפה אתה בארץ? מאשקלון, ובאת במיוחד לזה? מני, בגלל זה היית על הבמה. אז תשמור את הכסף, לא נורא, אני יודע שמני קצת בקשיים בזמן האחרון, אבל לא נורא. איזה, ואתה גם בסייבר אבל, נכון? הבן שלי אמר לי לבקש לך. נכון, שיתפנו פעולה. תשמע, קלף אחד בשבילך, זה בשבילך או בשבילי. מה שאתה תגיד זה מה שאנחנו נעשה, יפה. Tremendous decision. אני מופיע הרבה בחו"ל, אז שיפרתי את האנגלית. זה בשבילך או בשבילי? גם, אוקיי, נהיה יותר אגרסיבי עכשיו. זה בשבילך או בשבילי? אתה יודע שהשם השני שלי הוא בשבילי. זה בשבילך או בשבילי? אוקיי. בשבילך או בשבילי? מעולה. בשבילך או בשבילי? $1,800, סליחה, אוקיי? תראה להם מה יש לך. הוא הרבב, הוא חילק, הוא עשה כל דבר שהוא יכול, אבל... מה יש לך? 3 אסים לקחת? שוב, אני עכשיו נשארתי עם פול, אבל של 3 עשיריות, 2 מלכות. במשחק קלפים,
במשחק קלפים אתה אף פעם לא יכול לנצח, כי אם אתה יושב עם 3 אנשים, תמיד תדע שיש פרייר אחד מתוך 3. אתה תמיד מסתכל ימינה או שמאלה, אם אתה לא רואה פרייר, סימן שזה אתה. זה מאוד חשוב במשחק קלפים. בוא נראה כמה כזה, תסתכל על כולם נמרוד מתי מוכרים כפיים, אבל אני מעריך את זה. בוא נראה כמה שנשאר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, בכיף הקפיד. תודה רבה לאבא של גני, וזהירות. תעזור לאבא לרדת פה מסוכה. אוקיי, דבר אחרון שאני אעשה, חן, תרימי רגע אחד את היד בבקשה. אני מחפש מתנדבת. את היית הראשונה שהרימה את היד. את לא צריכה לעשות כלום, רק תעמדי, רק תעמדי.